מציאות אחרת, איתי, שמולי קליין, כל יום שני בשעה 10 בבוקר, ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב, שוב אני כאן, כמדי יום שני בשעה 10 בבוקר, התגעגעתי לכם נורא, מזג אוויר מדהים בחוץ, שמש חורפית, והשבוע אני מארח אדם מאוד מיוחד, שהכרתי אותו במקרה, בחור מדהים, שהמראה שלו והנשמה שלו לא ממש הולכים ביחד. אתם תכף תגלו למה אני אומר את זה. אז בוקר טוב לרועי. בוקר טוב לשמוליק. רועי הוא מקעקע מיוחד במינו, אומן. הכרתי אותך במקרה שרציתי לעשות לעצמי קעקוע. ישבתי אצלך בקליניקה הסטרילית והמדהימה שלך, והתחברתי אליך, ומה שעניין אותי בכל הסיפור האישי שלך, זה באמת, לקחתי את עצמי לתוך הסיפור שלך, ואמרתי, אני בחור לא צעיר, עושה פעם ראשונה בחיים שלי קעקוע, באתי אליך, כולי בהתרגשות, ופגשתי בן אדם מדהים, שידע לחבור אליי לנשמה, והרי בזכות זה אתה כאן באולפן המיוחד שלנו, ובוא נתחיל איתך עם השאלה הראשונה. אז בוא תספר קצת בקטנה, כדי שהמאזינים קצת ייפתחו אליך. מי אתה, רועי? טוב, אז כמו שאמרת, אני אומן קעקועים. אני חושב שאומן זה הגדרה שהכי מתאימה לי, כי אני מכל ההיבטים אומן. זאת אומרת, אני מתפרנס מקעקועים, אבל אני יוצר כל הזמן. זאת אומרת שאני גם מצייר בזמני החופשי, בכל מיני מדיומים, עפרונות, שמן בעיקר, וגם קצת מסביב, אני קצת מפסל וקצת כותב וקצת מנגן וקצת מעצב וגם בונה כל מיני דברים. אז בוא נתחיל בגיל, אם מותר להגיד. מותר להגיד, אני בן 38. אני יכול להגיד למאזינות שאתה נראה הרבה יותר צעיר מגילך הביולוגי. תודה רבה. איפה אתה גר? אני גר כרגע במושב באזור השרון. נשוי, רווק. רווק. מחפש אהבה? מחפש. מחפש או לא מחפש? מחפש. תחשוב שיש איזה מישהי ששומעת אותך עכשיו, ונדלקת על הראש שלך, כי היא לא רואה אותך, שאתה הנסם, אתה בחור בהחלט נאה, ואולי תתחיל פה משהו, אז תגיד, תמכור קצת את עצמך. אז אתה בן 38, רווק, מחפש את המישהי המיוחדת הזאת, שתתחבר אליך לנשמה. טוב, נסגור את זה, לא באנו לתוכנית שידוכים. לא, אבל נסגור את זה. כי אני מנסה קצת להעביר למאזינים שלנו קצת, אתה יודע, יש תדמית בנושא של קעקועים, נכון? כן, אז בגלל זה התחלתי ואמרתי שאומן, זאת ההגדרה הטובה, כי אומן בדרך כלל בא גם עם לב של אומן, זאת אומרת נכון להיום שהמקעקעים הם אומנים, אנחנו לא מדברים על לפני 50 שנה, שזה היו סיילרים כאלה, בייקרים, והיום באמת רוב המקעקעים הם אומנים, ואומן בדרך כלל בא עם לב של אומן. נכון. זאת אומרת, בא עם רגישות והרומנטיות וכל מה שזה אומר. אז אתה רומנטי. מאוד, כן. כן, הרגשתי את זה על עצמי, האמת, איך שהסתכלת ואיך שבחנת ואיך שהצבת ואיך שהרגשת. זה מאוד עוזר לרצות את הלקוחות שלי. זה כאילו בא מנשמה שלך, הקטע הזה, נכון? אז בוא תראה, קעקוע, שאני היום רואה בן אדם, אוקיי, עם קעקועים, יש לי איזה תדמית עליו, נכון? כי אתה גדלת אולי במקום אחר, או עם סטריאוטיפים מסוימים. וכמו שאמרתי, נכון לשנות ה-50 של המאה שעברה, זה היה נכון. באמת גם המקעקעים וגם המתקעקעים הפוטנציאליים היו אנשים כאלה. איפה התחיל הקעקוע בכלל בעולם? כאילו, מתי התחילו הקעקועים? זה התחיל בתקופות קדומות, מצרים העתיקה וכאלה לפני אלפי שנים. לאט לאט התחילו להביא את זה לעולם המודרני, כשלפני אולי 150 שנה, 100 שנה, משהו כזה, כבר התחילו לעשות קעקועים ליופי, יותר מאשר כל מיני סממנים דתיים וכאלה. וכשהפכו את זה ליופי, אז לאט לאט מי שהיו עושים קעקועים, התחילו גם ליצור אומנות. התחילו לעשות את זה אומנים בעצמם.
לקח קצת זמן, אבל הגיע למצב שהיום אנחנו עושים קעקועים בעיקר בשביל יופי. אבל פעם הקעקועים הם היו משהו דמיוני, נכון? זאת אומרת, היום יש מודל, אתה רואה תמונה, אתה גוזר, אתה עושה, אתה בודק, הנושא הזה התקדם עם השנים, נכון? רוב הקעקועים מתחילים קודם כל מעיצוב. אם אנחנו נחלק את הקעקועים לשני סוגים, אז יש לנו קעקועים באמת שהם אסתטיים, וקעקועים שהם יותר סמליים. עדיין יש הרבה אנשים שעושים קעקועים רק בשביל המשמעות שלהם. רושמים שמות, תאריכים, סמלים, כל מיני כאלה. אבל הרוב הקובע, אני חושב, לפחות אצלי, רוב האנשים מגיעים באמת בשביל לקשט את הגוף. באיזה גיל התחלת את הקעקוע הראשון שלך? את הראשון שעשיתי עליי. עליך, כן. עליי, בגיל 20, שהייתי בצבא. גיל 20. עשיתי איזה אחד קטנצ'יק, ונדלקתי. מה הוא היה? איזה דרקון קטן על הגב. איזה קטן, שרואים ולא רואים. כן, אני ראיתי אותו כשרציתי, והראיתי אותו כשרציתי. זה לא היה במקום... תגיד, הדרקון הקטן הזה, הוא כבר הרבה שנים עליך. אם אתה, כאילו, אמרת בין כמה אתה, וזה, 18 שנה בערך וזה. יש איזשהו תהליך שזה הצבע דוהה, וצריך לחזק את הקעקוע, או שזה כאילו נשאר for good, זה כאילו בהתחלה זה חזק ומתחיל להיות חלש. יש התחדשות טבעית של האור, שגורמת לצבעים קצת לידות עם השנים, זה נכון. צבעים צבעוניים אגב דועים יותר מהר מאשר קעקועים בשחור אפור. אבל זה קודם כל אינדיבידואלי, כי כל אחד יש לו את החילוף חומרים הטבעי שלו. וגם יש דרכים לשמור על קעקוע. מה? זאת אומרת, בן אדם שאוהב שמש, ידאג לשים קרם הגנה כל פעם כשהוא הולך לים להשתזף. ואז הוא ישמר את הצבעים ליותר שנים. כן, וכן, אפשר גם לחדש גם קעקוע. זאת אומרת, אחרי כמה שנים אפשר לבוא ולחזק קצת. אני רואה כל מיני קעקועים על כל מיני אנשים. אני רואה קעקועים צבעוניים, קעקועים של שחור לבן, קעקועים של הצבע הכחול הזה, הרגיל שעושים. שחור אפור. שחור אפור, מה שנקרא. הצבע, איזה צבע זה? מה זה החומר הזה? הפיגמנט. הפיגמנט הזה. הפיגמנט הזה. הדיו הזה זה בעצם דיו שמייצרים אותו מחומרים טבעיים, בעיקר צמחים וכל מיני מינרלים שיש בטבע. והיום אנחנו כבר יודעים איזה חומרים הגוף מקבל בצורה טובה, ולא דוחה אותם עם הזמן. זה קודם כל אנחנו רוצים לוודא באמת שזה יישאר בגוף, ושהגוף לא יתנגד לו וידחה אותו או יספוג אותו. וכמובן שזה לא יהיה רעיל בשביל לא לסכן את הבריאות חס וחלילה. מי שמייצר היום את הצבעים זה חברות שעוברות בדיקות מאוד קפדניות. יש כמה חברות כאלה בעולם, בעיקר בארצות הברית ואירופה, שתחת פיקוח של ה-FDA, או של משרד הבריאות המקומי, שדואגים באמת אתה יודע, שאני חושב על זה, קעקוע, אני מסתכל על העוצמה הכלכלית של זה. אני מסתכל איזה נתח, אתה יודע, כאילו, אנשים, אני מדבר על תעשיות שלמות, אתה יודע, תעשיית הרכב, תעשיית הנדל"ן, תעשיית זה, ופתאום יורד לי הסימון עכשיו שאני מדבר איתך, קעקוע, כאילו זה משהו ענק בעולם. זה כאילו תחום שהולך ומתפתח, הוא נהיה יותר פופולרי. היום יותר ויותר אנשים עושים קעקועים. אני גדלתי במקום של קעקוע הזה של עבריינים. נכון. התקופה לשמחתנו השתנתה. והיום? העולם הולך קדימה. היום כולם עושים קעקועים. כולם, זה אומר כל פלחי האוכלוסייה. זאת אומרת, זה לא יבוא אליך בן אדם משולי החברה, יכול להיות גם איזה עורך דין מצליח, יש לי לקוחות שהם עורכי דין. או סבתא? כן, גם מבחינת גילאים, מגיל 16, אני לא מקעקע אנשים מתחת גיל 16, למרות שלפי החוק אפשר לעקוף את זה בעזרת אישור מההורים, אני משתדל לא להתעסק עם זה. אז מגיל 16 ועד, אני חושב שהלקוחה הכי מבוגרת שלי, שאני זוכר עכשיו לאחרונה, היא בת 79, היא באה עם הנכדה. איזה מגניב זה, הלאה, הנכדה עושה עם הסבתא קעקוע. כן, הנכדה הביאה את הסבתא. הנכדה הביאה את הסבתא. כן, אבל יש לי גם הפוך, זאת אומרת, כאלה שהתקעקעו אצלי בעבר והביאו את הילדים ואחר כך גם את הנכדים. זה מתחיל לקרות אצלי בבית, אני נלחם על זה קשה, אתה יודע, אני כל השנים רציתי לעשות קעקוע, זה שאומנם התוכנית היא עליך, אבל זה בהמשך למה שאמרת, כל השנים רציתי לעשות קעקוע, ומה שמנע ממני לעשות קעקוע, זה האם אני אוהב אותו או לא אוהב אותו, איך הגוף שלי ייראה בזמן הזקנה,
ומה יקרה אם אני, וואלה, נפלתי למקעקע לא טוב, לא ידעתי שאלוהים בירך אותי במזל שאני אכיר אותך, אבל וואלה, תאר לך שאני יוצא ממקעקע ואני בדיכאון, זה כמו בחורה שעשתה ניתוח ציצי או אף, והמנתח לא היה טוב. יש אפשרות לתקן קעקוע, להוריד קעקוע? אז קודם כל, הדרך הכי טובה זה באמת לבדוק למי אתה בא, לקבל המלצות. אתה הגעת דרך המלצה, זאת הדרך הכי טובה, כי אנחנו, לא כולנו מבינים בכל דבר. יש הרבה אנשים שלא מבינים בקעקועים, וגם אם יראו תיק עבודות, הם לא ידעו לשפוט אם המקעקע טוב, אם המקעקע ירצה אותם בסופו של דבר. אז עדיף לשאול מישהו שמבין. וואלה, לא הלך. יש תיקון לזה? אז במקרים מסוימים אפשר לתקן. זאת אומרת, אחרי שהבן אדם הבין שהוא עשה את הבחירה לא נכונה במקעקע, הולך הפעם למקעקע בצורה כן נכונה, בחר אותו כמו שצריך הפעם, והמקעקע המליץ לו על דרכים. אז באמת אפשר הרבה פעמים לתקן. הרבה פעמים אי אפשר לתקן, ואז עושים מה שאנחנו קוראים לו cover-up, כיסוי, בקעקוע חדש. זאת אומרת, מעצבים לו קעקוע חדש, שמכסה את הקעקוע בצורה טובה. כן. על הקעקוע ישן? על הקעקוע ישן עושים קעקוע חדש, כמובן שלא כל קעקוע אפשר לחסות, כן. ולא בכל דבר אפשר לחסות, כן, הוא יצטרך הפעם לבוא בצורה יותר פתוחה, שעושים קעקוע לא נקי, אתה יכול להביא למקעקע תמונה, להגיד לו ככה אני רוצה שזה יהיה, אחד על אחד, אתה לא משנה כלום. כשאנחנו עושים כיסוי, אז מי שקובע לנו בעצם זה לא המקעקע ולא הלקוח, אלא הקעקוע הישן, הוא יקבע את הקווים בהרבה מקרים. אבל אין מצב להוריד לגמרי. בכל מקרה, אם שתי האפשרויות הראשונות לא צלחו, או שלא נלקחו בחשבון בכלל, כי אין אופציה כזאת, אז האפשרות השלישית זה באמת הסרה בלייזר, היום אפשר להוריד קעקועים. יש מכוני לייזר שהולכים ומתפתחים וצוברים ניסיון עד כדי כך שהם מסירים את הקעקוע בצורה מוחלטת. זאת אומרת לגמרי. זאת בשורה? כן. זאת בשורה? כן, זה כבר לא חתונה קתולית כמו שזה היה פעם. תגיד, יש סכנות בקעקוע? טוב, אז קודם אני מנסה לחשוב בתור בן אדם עכשיו, לא שכבר עשיתי את הקעקוע אצלך, אלא מה קרה לי לפני. החששות שבן אדם מגיע למקעקע בפעם הראשונה, לא בפעם החמישית והעשירית שכבר מבינים ויודעים. אלה האנשים הראשונים שמגיעים אליכם, החשש. האם זה מזהם, האם זה סטרילי, האם היה קורה לי משהו. איך אתה ניגש לזה? אז כמו שאמרתי, ברגע שבן אדם עושה את הבחירה הנכונה ויודע לאן הוא הגיע, הוא קודם כל כבר יותר רגוע. אבל היום אני חושב שזה יהיה מאוד נדיר למצוא מקעקע שעובד בצורה לא סטרילית. לא, אבל תיתן למאזינים טיפ, אתה יודע, אני נכנס לאיזשהו מקום, נסעתי לאמסטרדם, אתה יודע, חלק מהטיולים בתוך אמסטרדם, אתה נכנס לחנויות כאלה ואחרות, וכאילו, תחשוב מהמבט של בן אדם שלא מבין את מה שאתה אומר, כאילו, מה הוא באמת צריך להסתכל בסביבת העבודה של המקעקע. טוב, אז בואו נתחיל מזה שאני לא ממליץ לעשות קעקועים בכלל אצל מקעקעים שלא מוכרים, או שאתה לא מכיר באופן אישי, או בצורה ספונטנית. תבחר את המקעקע שלך טוב טוב, דיברנו על זה. אבל אם כבר נכנסת ואתה רוצה לשפוט בעצמך, אז כמובן לוודא שהמקעקע עובד עם כפפות, שהוא משתמש במחטים חד פעמיות, שהדיון נמזג לתוך כוסיות חד פעמיות, שסביבת העבודה היא נקייה, מכוסה בכיסויים חד פעמיים בשביל לוודא שהמקעקע לא נוגע במשהו שהוא ייגע אחר כך עם הלקוח הבא. כן. יש כל מיני מכשירים שאתה יכול לראות בסטודיו שבדרך כלל מוודאים שהמקעקע מסטרל את המכשירים שהם לא לשימוש חד פעמי. כן. אבל שוב, מקעקע שירצה לעבוד לא סטרילי, זה לא תהיה לו בעיה לעבוד עליך. אוקיי. אז הדרך הכי טובה זה פשוט לברר. לברר על המקעקע לפני כן. בוא נלך לילדות שלך, ברשותך. איפה גדלת? בבני ברק. אופה. האם אני שומע פה איזשהו טוויסט למקעקע דתי? כן, היה זה טוויסט. אוקיי, כן. אז בוא נלך לזה. מקעקע דתי, מקעקע שהיה דתי. בוא נלך לזה, כן? אז גדלת בבני ברק? גדלתי בבני ברק, למדתי בישיבת בני עקיבא בנתניה. כן, הייתי דתי עד גיל 18-19.
אני שומע שהקול שלך קצת נחת. לא, אני פשוט קיבלתי קצת רוח כזה בגלל הפרץ הנוסטלגי הזה. אוקיי, חזרת אותי אחורה, אז גדלת בבני ברק, משפחה דתית, אוקיי, קיבלת את כל החינוך הדתי. כן, את כל החינוך הדתי, עם כל מה שזה אומר, כן. גדלת בישיבה? למדתי בישיבה, כן, זאת ישיבה תיכונית, זאת אומרת, זה של בני עקיבא. זאת אומרת, שאני מסתכל עליך עכשיו, אני מנסה להעביר למאזינים. אני רואה בחור, good looking guy, קעקועים, קוקו, פירסינג באף, וכל זה עכשיו אני מנסה להזיז אחורה, ואני מסתכל מולי, ואני רואה בחור דתי מבני ברק, עם כל התלבושת של... והסימנים של דתי. אני צודק? כן, למרות ששוב, אצל בני עקיבא זה קצת יותר, אתה יודע, לא לובשים חליפות שחורות וזה. זה בדרך כלל מסתכם בכיפה על הראש, אבל כן, את הקוקו אתה לא תראה, ופירסינגים אתה לא תראה, ובטוח שלא קעקועים. אז איך כל הקטע הזה של הקעקועים? כאילו, איפה זה נדבק אליך? קודם כל, תמיד המשכתי לקעקועים, גם בתור ילד דתי. זאת אומרת, זה משך אותי בקטע של סקרנות. שוב, אני מצייר מגיל מאוד קטן. חיפשתי בתור ילד המון מקורות השראה. לא היה אז גוגל אימג'ס, כמו שיש לנו היום, או אינסטגרם. כן. אז בדרך כלל ההשראה שלי לציורים שלי היו עטיפות של אלבומים של להקות שהייתי מקשיב להן, או כל מיני ציירי רנסנס וכל מיני כאלה, ובזה זה הסתכם. בהמשך גיליתי את המגזינים של הקעקועים, הייתי קונה מגזינים של קעקועים, וזהו, הייתי אז בתור ילד בתיכון, הייתי עושה ציור. ההורים לא ידעו? לא, הייתי מחביא את זה מתחת למזרון, כאילו שזה היה איזה מגזין פלייבוי, פורנו. כן, כן. גוואלט, הבן שלי בקעקועים, גוואלט, אוי ואבוי, מה נעשה? כן. וזהו, זה היה מקור השראה מצוין. אני הייתי אז מצייר על חולצות, קצת כזה בשביל החברים, אחרי זה הפך להיות קצת פרנסה. וכן, והמוטיבים של הדוגמאות של הקעקועים מאוד משכו אותי. לא חשבתי שיום אחד אני אעשה קעקוע בעצמי, בטוח ובטוח לא שאני אהיה מקעקע בעצמי, אבל כן, זה נורא עניין אותי. וככה בעצם נחשפתי לראשונה לעולם הקעקועים. היה מאוד מאוד נדיר לראות בן אדם מקועקע ברחוב אז, אנחנו מדברים על... כן, הרבה שנים. בטוח לא בבני ברק. בני ברק, כן. כן, אבל גם כשהייתי נוסע לתל אביב... אין דבר כזה לקעקע דתי, נכון? זה נגד ההלכה, לא? זה נגד ההלכה, אבל תשמע, אני בטוח תמצא, אם תפשיט כמה דתיים, אתה תמצא... לא, כן, אבל נדבר ברמת העיקרון, זה לא מקובל במגזר הזה. זה לא מקובל וזה גם אסור לפי ההלכה. זה גם אסור. כן. קעקועים לא... כן, כן. אתה מדמיין בדמיון הכי פרוע שלך, שאתה מקעקע מישהו מהמשפחה? לא מצליח לדמיין את זה. היית רוצה? זה מין סגירת מעגל כזאת, לא שאתה לא בתוך זה. לא מושך אותי. לא מושך אותך. והיום שאתה מגיע להורים, מקבלים אותך כמו שאתה עם כל הקעקועים ובמקצוע שלך? כן, מקבלים אותי, הם אוהבים אותי. לקח להם קצת זמן, במיוחד לאבא, לקח לו קצת זמן להתרגל לרעיון הזה, אבל אני זוכר שאבא שלי אמר לי כמה פעמים, אתה בן אדם ישר, אתה מרוויח את לחמך ביושר, וזה מה שחשוב. זה מה שחשוב. כן, דרך ארץ קדמה לתורה, זה משפט חשוב מאוד. אתה שומר שבת? לא. אבל נשאר לך משהו מהמוטיב הזה? נשאר, זאת אומרת, יש לי עדיין המון כבוד, אני עדיין מאמין באלוהים, ואני מכבד מאוד את הדת, אבל אני לא שם. לא, עברת קדימה, המשכת את החיים. התקדמתי, הלאה, כן. תגיד, פירסינג, זה מוצר משלים לקעקוע, או שזה עומד בפני עצמו? שייכו את הפירסינג לקעקועים, זה בדרך כלל הולך ביחד, כי זה עוד דרך לקשט את הגוף, ובאמת בהרבה סטודיו לקעקועים יש גם פירסינג, אבל מכיוון שהקעקועים זאת האומנות וזאת בעצם, בוא נגיד, האהבה הגדולה שלי, אז אני השתדלתי להתמקד בקעקועים. אני עושה פירסינג. אני עושה פירסינג גם אצלי בסטודיו, אבל בהיקף, בנפח יותר קטן. יש דברים בקעקועים שלא היית עושה?
שאתה מונע, אתה מגיע לך בן אדם עם דרישה מסוימת וזה, ואתה אומר לו, אני לא בזה. כן, קודם כל יש לי תחום התמחות מסוים שאני משתדל להתמקד בו, שזה עבודות ריאליסטיות, עבודות גרפיות, סמלים, כיתובים, כל מיני כאלה, קצת פחות מעניין אותי לעשות. כן. בוא נגיד שדברים קטנים, אין מה לעשות, אתה יודע, זה אחרי כל גם הפרנסה שלי, אני לא יכול להגיד לא, אבל יש דברים שזה כבר הופך להיות כבר ממש עבודה קשה, משעממת, אין את ההתרגשות הזאת שיש בה יצירה של ציור ריאליסטי. אז אם מישהו ירצה עכשיו עבודה גדולה של יום שלם, לשבת ולעשות קווים ישרים, כן. או מילוי שחור אחיד, אז סביר להניח שאני אפנה אותו לאחד מהקולגות. יש לי כמה וכמה חברים שמתמחים דווקא בסגנון ההוא וזה. אז זה דבר אחד. אוקיי. הדבר השני, ואולי אפילו היותר חשוב, זה כל מיני סמלים גזעניים, או כל מיני דברים כאלה, זה אני כמובן לא עושה. דבר נוסף, זה קעקועים שאני יודע אין להם אפשרות להצליח בצורה טובה. זאת אומרת, עם קווים צפופים מדי, או במקומות בגוף שאני יודע שלא תופסים את הדיו בצורה טובה, כמובן שאני מסרב לעשות. זה קעקוע שפשוט לא יהיה יפה, אני לא רוצה שבן אדם יסתובב עם קעקוע לא יפה שאני עשיתי. כן. ובנוסף, גם בן אדם יבוא עם תמונה לא יפה, שהוא חושב שהיא יפה, ויבקש ממנו, ויתעקש שאני אעשה אותו ככה. כמובן שאני אנסה קודם כל לשכנע אותו, שייתן לי לשפץ קצת, שייתן לי לשפר קצת, מי שמתעקש. זה הכרטיס ביקור שלך. נכון. אני זוכר שאמרתי לך, אתה יודע, עכשיו אני נושא אותך על גופי עד יום מותי. כאילו, אין פה בחוץ, אין פה משהו אחר. כאילו, בפעם הראשונה, כאילו, מאז שעשיתי את הקעקוע ושואלים אותי, אני נזכר בך, אומר את השם שלך, כרטיס ביקור כזה, זה לא נולד כל יום, אז בטח ובטח אתה צריך לדעת שאתה מוציא עבודה כמו שצריך, שאנשים מתפעלים, שזה וואו. נכון. בוא נגיד שהערך המוסף גם לקעקוע אומנותי, וזאת אחת הסיבות גם שאני התמחיתי בו, זה העניין הזה של חלק מהנשמה שלי, שהוכנסה לתוך הקעקוע. זה כבר יותר מאשר סתם קעקוע שעברנו על כמה קווים, כן. ונגמר הסיפור. תגיד, איך אני הופך להיות מקעקע? כאילו, אין לזה בית ספר של מקעקע, אין לזה... לא, אי אפשר ללמוד לקעקע בבית ספר, זה לא מתמטיקה ולא היסטוריה. אבל איך אתה התחלת? אתה צריך בעצם, זה כמו שלומדים נהיגה, זאת אומרת, יושב לידך המורה שלך, אחד על אחד, אתה נוהג והוא מתקן לך את הטעויות. עכשיו, אם אני רוצה להיות מקעקע, אז אני צריך להכיר אדם כמוך, לשבת לידו, שהוא יסכים ללמד אותי? כן, אז בוא נתחיל שקודם כל אתה צריך כישורים מסוימים מאוד, שלא לכל אחד יש, שזה כולל כמובן כישרון ציור וכושר דיוק מאוד גבוה וסבלנות. בן אדם צריך לשבת על התחת כמה שעות ולהסתכל על נקודה, רוב האנשים לא מסוגלים לעשות את זה. כן. וזה דרך אגב מה שמפיל הרבה מקעקעים מתחילים, העניין הזה של הריכוז והעניין הזה של הסבלנות. כשאתה מתחיל, אתה עושה ציור, אתה יכול לעצור מתי שבא לך, להמשיך אותו עוד שבוע. קעקוע זה פשוט לשבת וזה, אתה יודע, זה עבודה עם אנשים גם כן, לא כל אחד מסוגל. אבל בוא נגיד שבאמת יש לך את הכישורים האלה והחלטת שזה מה שאתה רוצה לעשות. אתה פונה למקעקע שאתה סומך עליו, שאתה חושב שיש לו ידע להעביר לך, ומבקש ממנו שילמד אותך. ואז אתה מתחיל קורס, כן? מתחיל קורס התלמדות, אתה צמוד אליו, הוא צמוד אליך יותר נכון. ואיפה עושים את הסטאז'? אצלו בסטודיו. כאילו מגיע בחור שרוצה לעשות קעקוע? כן, אצלו בסטודיו, אתה לא יכול, זה לא שאתה לומד כמה שיעורים ויוצא לכביש, אתה חייב לשבת. אותו דבר פירסינג? אותו דבר פירסינג, כן. לפירסינג צריך קצת פחות כישורים, כן, לא צריך דברים כמו כישרון ציור וסבלנות ודברים כאלה שאמרנו לגבי קעקועים, אבל כן, גם לפירסינג. אתה יודע, שהייתי אצלך בסטודיו, כל הקירות מלאים בכל מיני תמונות של קעקועים מיוחדים, של אנשים מיוחדים. יש לזה רמה מסוימת, נכון? יש בטח איזשהו, כמו זמרים מאוד מפורסמים, יש גם מקעקעים מאוד מפורסמים? בטח. איפה? יש כמה וכמה מקעקעים שהגיעו לרמות יותר גבוהות, כמו בכל תחום. המקעקעים הטובים, יש על פני כל הגלובוס מקעקעים טובים, המקעקעים שיותר מתמחים בסגנון שאני נמשך אליו,
נמצאים בארצות הברית, יש כמה באירופה, יש כמה במזרח גם. אתה עשית קעקוע אצל מקעקע כזה? כן, עשיתי כמה. היום אני משתדל את הקעקועים שלי לעשות באמת רק אצל אלה, אם אפשר את הכי טוב, אז למה לא? כן? אוקיי. בוא נגיד שהגעת למקעקע, אתה באת כבר מוכן, מבושל, מה אתה רוצה לעשות? לא תמיד. לא תמיד, כי שוב, לכל אחד יש את ההתמחות שלו. יש כאלה שעובדים מתמונה ומעדיפים באמת שתיתן להם תמונה מוכנה, והם פשוט מעתיקים לך אותה על הגוף. ויש כאלה שדווקא מעדיפים ליצור לך עבודה תשמע, אני ראיתי אצלך איזו תמונה שאתה עשית, איזה קעקוע, שלא ראיתי דבר כזה, זה ציור מדהים, זה בטח הרבה שעות עבודה. לאיזה אתה מתכוון? על הגב. מה שתלוי אצלי בסטודיו, כן, זה חבר שאנחנו עושים לו עבודה בהמשכים, זה נמשך כבר בערך 10 שנים. וואלה. ואנחנו כל פעם מוסיפים קצת, המטרה זה בסופו של דבר להפוך את הקעקוע למין שריון של אביר, שיחסה את כל הגוף. כן, במבט ראשון אתה רואה שריון של אביר, ואז אתה מתקרב, אתה רואה שעל כל פלח של השריון יש איזשהו ציור. הבחור הזה הוא סטודנט לאומנות ולמיתולוגיה, אז אנחנו הכנסנו שם כל מיני מוטיבים, ציורים של הרנסנס ומהמיתולוגיה היוונית וכל מיני כאלה. וראיתי אצלך עכשיו, השבוע שהייתי אצלך, ראיתי אצלך איזה קעקוע של איזה, מה זה, הבודה? לא בודה. מה זה? מה שראית שמוכן שם, כן, זה היה שיבה, כן. שיבה, כן. גם איזה הרבה שעות לעשות דבר כזה. נכון, כן, התחלנו אותו ויש לנו עוד איזה 2-3 פגישות. אז כמה זמן אתה באמת יכול להחזיק, גם הבן אדם עצמו? רוב האנשים בדרך כלל 3-4 שעות יושבים בכיף, יש את היותר חזקים שיכולים לשבת גם יותר מזה, אבל יש לנו פה עוד 2 עניינים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. אחד זה גם המקעקע, גם צריך לשמור על ריכוז ויש גבול לכל אחד. ודבר נוסף זה העניין של האור, זאת אומרת גם לאור יש גבול עד כמה הוא מוכן להתעצבן עלינו. ברגע שהוא מתעצבן יותר מדי, אז פשוט אנחנו מתחילים להציק לו, ואז אין לנו ברירה, חייבים לעצור. לכל אזור בגוף הוא מסמל משהו. אני צודק? לא, זה לא מדויק. זאת אומרת, יש אזורים בגוף באמת שהם, לכל אחד יש את האזור בגוף שהוא יעדיף לעשות בו קעקוע, אבל יש איזשהו סמל כזה, נגיד מי שעושה קעקוע על הצוואר. יש אזורים שהם חשופים יותר, אז אומר על הבן אדם משהו, לא? אנשים מסוימים ירצו להחצין יותר את הקעקוע, ואחרים ירצו להסתיר אותו. אבל זה לא בעניין של סמליות, אני חושב. אבל יש קעקועים יותר גבריים, ויש קעקועים יותר נשיים. מבחינת הדיזיין שלהם, מן הסתם, כן. יש קעקועים שהם יותר עדינים ונשיים, וקעקועים שהם יותר אגרסיביים וגבריים. בדרך כלל אנשים שבאים, הם באים מוכנים עם מה שהם רוצים, או שאתה משנה? רוב האנשים באים לפחות עם איזשהו רעיון כללי, ויש כאלה שמגיעים ממש עם תמונה מוכנה, שהם כבר מצאו והחליטו שזה מה שהם רוצים. אני הגעתי לך עם קעקוע ממש ברור מה שרציתי, חשבתי על זה כבר שנה, עד שהגעתי אליך, הכל השתנה. כן, ואז ישבתי איתך ושאלתי אותך למה אתה סגור עליו, והבנתי שזה מהסיבות הלא מאוד נכונות. דיברתי איתך 3 דקות, והבנתי שאנחנו צריכים לשנות את זה. כן, אני חושב שחלק מהתפקיד שלי זה גם לייעץ לך, ולתת לך את הכיוון הנכון, וזה לא חוכמה, אתה יודע, אלא ראש קטן, יאללה, הנה זה מה שאתה רוצה, סבבה, יאללה, בוא נעשה. בוא נשמיע שיר, נצא להפסקה קטנה. בחרת בלהקת נירוונה. נכון, כן. תגיד, איזה סוג של מוזיקה אתה אוהב? בעיקר רוק על כל הסוגים שלו, מקל וקלאסי ועד כבד יותר. לא הבאתי לכם לפה בלק מטל. על הבוקר. כן, על הבוקר. השיר שבחרתי של להקת נירוונה, שיר בשם Come As You Are, שאני חושב שזה מוטו לחיים לכל אחד. בהחלט. Come As You Are. אז בואו נצא לשמוע את השיר, ואני מחכה לכם פה עם רועי, המקעקע. תשובו אלינו. Yeah.
תודה שחזרתם אלינו. אנחנו נמצאים כאן באולפן החמים עם רועי, והוא מקעקע זה מקצוע לכל דבר ועניין. אתה יודע, רועי, אני חושב על זה תוך כדי זה שאנחנו מדברים, ושאלתי את עצמי, בעצם כל העניין הזה של המקעקע, אין שום דבר שהוא מאגד את זה. אין איזשהו חוק במדינת ישראל. לצערנו. או אולי אפילו בעולם, אין לי מושג איך זה עובד בעולם, אבל אתה נוגע בגוף של בן אדם, אוקיי? יש גם דם, יכול להיות זיהום, יכול להיות כל מיני. למעשה, כמו שאמרת, אם יש לי איזה מוסך לאופנועים ואני מקעקע, ובתוך כדי שאני עושה אוברול לאיזה מנוע, אני גם יכול להיות מקעקע. זאת אומרת, אין שום דבר שמשרד הבריאות או החוק או בכלל יגדו וסידרו את העניין הזה. אני צודק? אתה צודק. בעצם מה שמשרד הבריאות דואג לו זה רק שאתה תעמוד בקריטריונים מסוימים מבחינת הסטודיו. כן. זאת אומרת, גם החוקים מאוד יבשים. אין ארגון. לא, אין ארגון. זה לא כמו בעריכת דין או ברפואה, שבעצם אתה צריך לעמוד בסטנדרטים מסוימים ולעבור מבחנים ולקבל אישור מהמדינה בשביל לעסוק במקצוע הזה, בשביל להיות מקעקע. לא צריך. זאת אומרת שכל אחד לצורך העניין יכול לפתוח סטודיו בלי קשר לרמה שלו. זאת אומרת שמה שמשרד הבריאות דואג לו זה רק באמת שאתה לא תזהם את הציבור ולא תדביק במחלות את הלקוחות שלך, אבל הם לא דואגים שאתה תדע מה אתה עושה, בגלל זה יש גם הרבה חפרים. ולצערנו המדינה שלנו עוד לא הספיקה להתפתח בתחום הזה, אז אין לנו איגוד של מקעקעים כמו שיש במדינות אחרות. בהרבה מדינות יש איגוד שכולם יודעים, זאת אומרת כל הלקוחות הפוטנציאליים יודעים שכמו שהם צריכים, כשהם ניגשים אליך לסטודיו לבדוק שיש לך רישיון ממשרד הבריאות, הם רוצים לבדוק שאתה גם כן חבר באיגוד המקעקעים, ואז אתה נכנס, יש תעודה כן, ואז הם יודעים שגם מבחינת הרמה שלך אתה עמדת במבחנים שלהם. אצלנו זה עדיין לא הגיע, אז אנשים באמת צריכים להסתמך על ההמלצות של חברים ודברים כאלה, שאני חושב שזה גם זה דרך טובה, כן? כן, אבל זה לא מסודר. זה עדיין לא מסודר. זה די מסוכן. אתה יודע, הרבה סקטורים במדינת ישראל התחילו בצורה לא מסודרת, והתפתחו עם השנים. כן, המדינה שלנו הולכת ומתפתחת גם בתחום הקעקועים. בוא אני אגיד לך, אתה יודע, אתה לא יכול להיות נהג מונית, אם אין לך רישיון להיות נהג מונית. נכון. ובסך הכל אתה מסיע בן אדם ממקום למקום, נכון? אתה לא יכול למכור כרטיסים של הכל כלול בטורקיה, אם אין לך תעודת מורשה של סוכן שלמדת וקיבלת תעודה. אבל לעומת זאת, לגעת בגוף של בן אדם, אוקיי? אתה לא צריך תעודה ואתה לא צריך הכשרה משום גורם. חומר למחשבה, כאילו, אתה יודע, אולי תעשה עם זה משהו. אני מאמין שזה ילך ויתקדם. אנחנו ניסינו, אגב, העלית את הנושא, אז אני אספר לך שלפני בערך 12 שנה, משהו כזה, אנחנו ישבנו באמת כמה מקעקעים וניסינו להקים איזשהו איגוד, וזה לא התקדם כי כל אחד מאוד עסוק, אנחנו אנשים עסוקים. יש לכם אגו. תגיד, יש לנו אגו. לא, אני לא חושב שזה שייך, כי אנחנו כבר הוכחנו שהימים האלה כבר עברו, היום התחרותיות הזאת היא כבר לא כל כך רלוונטית, כי יש לנו מספיק עבודה. אולי נכון לפני 30 שנה באמת, שהתחום הזה היה חדש, אז היה את העניין הזה של התחרות, הקונקורנטים באמת נלחמו אחד עם השני על כל פיסת אור, אבל היום באמת... זה נשמע ממש פרסומת, מלחמה על כל פיסת אור. כן. תשמע, אנחנו גם דיברנו מקודם על זה שהיום כולם עושים קעקועים. כן. יש לי לקוחות מכל הגוונים, זה באמת פעם היו רק סוג מסוים של אנשים. היום כולם עושים קעקועים, ובגלל זה גם התחום הזה הולך ומתפתח. וגם המקעקעים קצת פחות דואגים שלא תהיה להם פרנסה. אז עוזרים אחד לשני, ואנחנו רואים את זה כל הזמן. אבל העניין של האיגוד לא הצליח. אתם במקצוע של מפרגנים? מפרגנים. כן, היום באמת, לפחות מה שאני רואה, כן, אולי אתה יודע, שני סטודיואים של walk-in, מה שנקרא, שנמצאים על הרחוב וניזונים מעוברים ושווים, יכול להיות שיש ביניהם איזושהי תחרות, לעומת סטודיו כמו שלי, שזה סטודיו בקביעת תור בלבד. אני עובד על הקהל לקוחות שלי, הסטודיו שלי, למי שלא יודע, נמצא בקומה שנייה של בניין משרדים. זה סטודיו שצריך... אתה יכול להגיד איפה הוא? נמצא... מה, להגיד כתובת? כן, תגיד. דיזנגוף 101, קומה שנייה, בתל אביב. זה הבניין של בית לסין בעצם, למי שמכיר. כבוד גדול.
ואני בעצם ניזון רק מלקוחות שלי, אני לא, מי שלא לא יחפש אותי לא ימצא אותי. כן. אז אצלי באמת לא קיים העניין הזה של התחרותיות, ולהפך. אתה עשית לי רעיון קבלה, שעה רק ראיינת אותי. כן, רציתי להכיר אותך קצת לפני כן, יש בזה קטע, כן, יפה נכון. מאוד. כן, אז זהו, זה אחד היתרונות של סטודיו כמו שלי, שאני יכול לתת יחס אישי, אין לי אנשים שמחכים בתור, אני יודע בדיוק מתי יגיע הלקוח הבא. לעומת סטודיו, באמת, סטודיו שנמצא על הרחוב, שכל שנייה נכנס בן אדם, אז עובדים קצת יותר בלחץ, כן? קצת יותר בלחץ. וזהו, והאיגוד הזה לצערנו עדיין לא קרה, אבל אני מאמין שזה עניין של זמן. אתה יודע, מהפכות קורות, רק צריך ליזום אותם. כן? יכול להיות שמהשיחה הזאת אתה תמצא את עצמך באיזשהו מקום אחר, יוזם איזושהי פעולה כזאת או אחרת, ותחרט בדפי ההיסטוריה של מדינת ישראל, כרועי פנטגרם שהקים את האיגוד של המקעקעים. אני חושב שזה דבר חשוב מאוד, נותן הילה למקצוע, אוקיי? הדבר הזה שמסדר, זה נותן הילה. ואני חושב שזרקת לך את הרעיון, אתה יודע, לא בטוח שאתה תיקח את זה, אבל אם תיקח את זה. תגיד, אני רוצה לעבור רגע לשאלה, כי הזמן, אני מסתכל על השעון ויש לנו עוד 4-5 דקות, בסך הכל הזמן טס איתך. אני רוצה שתספר, אם אתה רוצה לספר באמת, על המקעקע שסיפרת לי שנסעת אליו לחול. זה שקעקע אותך, ויש תמונה כזאת במשרד שלך על הקעקוע הזה. כי אנחנו בסך הכל מדברים, והמאזינים לא רואים את מה שאני רואה, ואני מנסה להעביר להם את התחושה הזאת של האומנות של הקעקוע. אז בוא תספר כמה מילים, איזה דקה, 2 על הדבר הזה. אתה מתכוון לפול בוץ, שהוא כן. אפשר להגיד המורה הרוחני שלי, זה מקעקע שגיליתי אותו כשרק נכנסתי לעולם הקעקועים. העבודות שלו משכו אותי מאוד, גם מבחינת הרמה שלהם וגם מבחינת הסגנון, והוא השפיע עליי הרבה. בהמשך גם קעקעתי את הפורטרט שלו עליי, כן. וזהו, שלחתי לו תמונה. אז אני מבין שאני הייתי הראשון, היום יש כבר עשרות כבר. שגם כן קעקעו את הפנים שלו עליהם. וזהו, בתקופה ההיא, אבל אני הייתי, עד כמה שאני יודע, אני הייתי הראשון, וזה מאוד החמיא לו. וזהו, בהמשך גם זכיתי גם לפגוש אותו ולהתקעקע אצלו. הפכנו גם לידידים גם, אני קניתי ממנו גם ציורי שמן שלו, התקעקעתי אצלו עוד כמה פעמים, וכן, אז יש גם נשמה של אנשים אחרים עליי גם כן, כן? בוא'נה, זה רציני מאוד, לקעקע את הדמות של המקעקע עליך, בתור מקעקע. כן, יש עליי עוד שני... המקעקע שמתקעקע עם המקעקע. כן, אז זהו, כן. אז יש לי עוד 2 פורטרטים אחרים של אומנים שהשפיעו עליי, אחד מהם זה ליאונרדו דה וינצ'י, השני זה אייג'ר גיגר, אומן סוריאליסטי, זה שעיצב את הנושא השמיני. הוא גם כן מאוד, מאוד השפיע עליי, הלך לעולמו לפני כמה חודשים. וכן, ואני באמת מאמין יש לך כבר תוכנית לקעקוע הבא? כל הזמן. כן? כל הזמן, כן. אתה יודע, לא עבר חודש ושבועיים מאז שקעקעת אותי, ואני כבר חושב על הקעקוע הבא. כנראה שזה התמכרות. כל פעם שאתה מסתכל במראה וזה יפה, זה עושה לך את זה. נכון. ויש בזה קטע, כי לפני שזה קרה לי, אני לא הבנתי, אנשים שמקעקעים, כאילו, טוב, כמה קעקועים אתה צריך? 1, 2, 3, וזה סדרה, וזה ממש... כל מי שעשה קעקוע מכיר את הרגשה הזאת, שאתה עושה קעקוע ולמחרת בבוקר, לפני שאתה מצחצח שיניים, אתה קודם כל רץ למראה להסתכל ולהתלהב. כן. וכן, והתחושה הזאת, זו התחושה שמתמכרים אליה. לאט לאט היא מתחילה לעבור, ואז אתה מתגעגע אליה. ובא לך עוד אחד. אני גם יכול למאזינים שלא עשו קעקוע, ואולי חושבים לעשות את הקעקוע, ואני מדבר לא מתוך זה שאני עשיתי, כאילו, מתוך זה שאני הרגשתי את הרגשה, זה לא נורא. יותר פחדתי, זה לא כואב. הרבה אנשים פוחדים מהכאב, אבל אני חושב שדווקא אלה שפוחדים מהכאב, זה אלה שבסוף הכי פחות כואב להם, כי מכינים את עצמם לא, זה ממש לא כואב, זה דקירות קטנות, כן, ממש לא כואב. זו תחושה שמתרגלים אליה מהר מאוד. כן. השריטה 2 הראשונות, זה שריטה על האור בעצם, אנחנו לא נכנסים מאוד עמוק.
אנחנו מקלקים רק את האור, לא מגיעים יותר עמוק מזה. הסתכלתי על המחטים, אז יש כל מיני סוגי מחטים. כן, כל מחט מתאימה לסוג אחר של עבודה. כן. יש ממש מברשת. נכון, לעבודות של המילוי, אנחנו צריכים מחט יותר רחבה. כמו שאתה צובע קיר, אז יש לך מקרול ויש לך רולר. אז כן, אנחנו מתאימים את המחטים לסוג הקעקוע שאנחנו עושים. תשמע, רועי, הזמן טס איתך, אנחנו יכולים לדבר עוד הרבה, הכנתי המון שאלות, ואני מסתכל על השעון, ומסמנים לי שאני צריך לצאת החוצה, כאילו, מסיים את התוכנית. אני מאוד מאוד מודה לך שבאת, וגזלתי מזמנך היקר בבוקר. זה לא פשוט לך לקום בבוקר, נכון? הצלחתי אבל. כן. נשארתי ערני, לא נרדמתי באמצע התוכנית. בהחלט שכן. אנחנו נשמיע שיר נוסף, ונסיים את התוכנית שלנו. ואני אהיה כאן ביום שני הבא, בשעה 10, במציאות אחרת, עם אורח אחר, עם סיפור מעניין אחר. אני מצפה לכולכם שתבואו ותאזינו. אז נשתמע, ורועי, תודה שבאת. תודה, שמוליק. Any old time at all sounds good to me.